שלום חברים, חברים לעוד פרק של יערים ליטרני. זה הקלון שלי. בסרטון הקודם עליתי לארנה 8 רמה 3. אני עכשיו על 2379. אני לא אומר, בסרטון הזה אם וודאפה גיימינג לא ייכנס אני לא אשלח לסרטון. יש לי רק 3%, יש לי זמן רק למשחק אחד. רק רוצה להראות לכם משחק נגד וודאפה גיימינג. נרשום לו לסרטון. שם אני עושה סרטון. כנס. נרשום לחבר שלי. זה לא מתאים. אוקיי, אז אין לי גם כל כך זמן, אז יש לנו זמן רק למשחק אחד. אני מקווה שלא יקבל לי הטלפון באמצע. זה קצת מאכזב. טוב, יופי. זאפ. אוקיי, זה הלך טוב. זה מוסקטר ככה וקינון ככה. תעצור רגע. הוא נותן מכה אחת. המוסקטר תהרוג את הפרינסס. אנחנו במצב ממש טוב. המוסקטר גם נתנה מכה. לא ככה במצב מעולה. זה התקפה של אייס גולם או גריידר. לא, רגע. קודם מחכה. אוקיי, פויזן. וואי, איך הוא משך את ההוגן. אוקיי, נותן 2 מכות. ואנחנו במצב ממש טוב. רק שאם יחבל לי הטלפון אז אני לא אוכל אפילו לעוד הסרטון, אז מאוד יחזב אותי. נעשה אחת. אוקיי, נתן 2 מכות, הרסת ביון. אנחנו על 1-0. רק צריך להגן. אוקיי, נעשה את המהלך הבא. רק רגע נחכה טיפה. עוד קצת, ונעשה ככה. קנון. ככה. מוסקטיר פה. שתפוע קודם באוגיידר. לא משנה. נעשה ככה. והוא שם לי פה. ככה. אני אעשה לו את זה. אוקיי, אנחנו במצב. בעוד כקילומטר. אוי, זה לא טוב. תגיע אל קופת אוי. חולים בבקע הנמן. הורס לי בניין גם. נשים הוגיידר. פויזן. ונשים סקלטונים. סתם. אוקיי, אז יש לו פרינסס פה. הספידה הזאת כמעט מת. אני לא צריך לשים זאפ אפילו. נשים פה קנון. זאפ. אני צריך לשים זאפ בסוף. אוקיי, לא נותן מכה. נשים ככה. אוי, זה לא היה פוזן טוב, חשבתי לשים את זה פה. לא נורא. ועם עוד מכה, אנחנו במצב ממש מעולה. 2 פוזנים וניצחנו. נשים ככה מוסקטיר. נשים את זה. הספיריט וגריידר לא נתן מכה. נשים פה גריידר. פויזן. זאפ.
הרודש שלנו לא נתן מכה. אנחנו רק שם עוד פויזן אחד וניצחנו. נשים פה קאנון. כן, קאנון, לא משנה. נשים פה את האייס גולם. פויזן. וזב ניצחנו. זה סרטון ממש קצר, בגלל שאין לי תאונה בכלל. אז לפני שהיא תיגמר לי הסוללה. יאללה ביי.